זה קורה בכל יום, נהגים אטומי לב תופסים חנייה של נכים. למרות הדוחות ולמרות השיימינג ברשתות החברתיות, נראה שהתופעה המכוערת נמשכת. עכשיו מנסה קמפיין חדש לעורר את המודעות להבעיה על ידי הצבת תמרורים ועליהם צילומים של 50 נכים. אחד המשתתפים בקמפיין הוא יובל וגנר, יושב ראש עמותת נגישות ישראל, טייס חיל האוויר לשעבר שנפצע קשה בתאונת מסוק. שלום יובל. שלום, שלום. אז רק השנה נרשמו מעל 10,000 דוחות לנהגים שחנו בחניית נכים, ונראה שזה לא ממש משפיע על הנהגים בישראל. זה פשוט לא יאומן. זה א', גידול של 10%, וב', זה 1,000 שקל, ואנשים עדיין לא שמים על חניות נכים. זה פשוט לא יאמן. כן, ועכשיו אתם מבקשים לעורר את המודעות לעניין, כדי שאנשים יבינו שהתמרור הזה הוא לא רק איור על שלט. נכון, אם התמרור עצמו לא עוזר והכנס לא עוזר, אז משרד הפרסום שלנו, ליאו ברנט, שמתנדב אצלנו, הציע רעיון בעיניי גאוני. בואו נהפוך את הסמלים, הסרטוטים, האיורים האלו למשהו אנושי. ולקחנו באמת 50 אנשים, אנשים עם מוגבלות אמיתיים, כאלו שבאמת צריכים את החניות נכים ביום יום, כאלה כמוני, שאם אין חנייה, אני לא יכול להחנות רחוק ולהגיע. זאת אומרת, אם אין חנייה, אני פשוט לא מגיע. ועבורנו חניות נכים קריטיות. אנחנו מאוד מקווים שהשיטה הזאת, התמרור החדש, עם אנשים אמיתיים, יערר את האמפתיה ואת המודעות שמאחורי החניה הזאת יש אנשים שבאמת, אבל באמת צריכים את החניות האלו פנויות עבורם, ויחולל שינוי כך ש-2018 תהיה טובה יותר מ-2017. איפה באמת יוצבו התמרורים האלו? התמרורים יוצבו בכ-15 רשויות מקומיות מובילות בישראל ובהרבה מאוד עסקים קמעונאיים באורך מדן ועד אילת, כמו שאומרים, במאות של מקומות, ככה שהחשיפה היא מאוד גדולה. אנחנו כבר מקבלים המון פידבקים וכבר מתעורר שיח על הנושא, אבל חשוב להבין שמודעות זה לא מספיק. מודעות זה בטח חשוב, אבל אנחנו כנראה מבינים שיש צורך שמשרד התחבורה וחברי הכנסת ישפרו את חוק חניה לנכים ויעשו בו שינוי. אנחנו קוראים להם להגדיל את הכנס ל-2,000 ש"ח, אנחנו קוראים להם לשנות את תו החניה מחתיכת פלסטיק לתו טכנולוגי ביומטרי, שרק כאשר הזכאי, האדם עם מוגבלות, נמצא באוטו בזמן החניה, התג יהיה אקטיבי. ואנחנו קוראים לכך שיהיה הבדל בין חניות שמיועדות לרכבים שבהם נוהגים אנשים עם כיסאות גלגלים או עם קביים או סקוטרים, לבין חניות נכים עבור אלה שזקוקים לחניית נכים אבל עדיין יכולים ללכת, וזה חניות יותר קטנות. וזה דברים שאפשר לעשות, הם לא עולים הרבה כסף. כן. והם רק ישפרו בסוף את יכולתנו, אנשים עם מוגבלות, לחיות פה בארץ, להגיע לסרט, להגיע לעבודה, להגיע לקניות ולהגיע לכל מקום אחר. כן, מקווה באמת שנראה את השינוי המיוחל הזה. יובל וגנר, תודה רבה לך. תודה לכם, וכמו שנאמר, לא חונים בחניית נכים.